שאני מוכר משהו שאני מכיר, מוצר שאני מכיר, ואני מכיר את הבניינים ואת הכל, כי זה בניינים שאני מכרתי אותם day one, אז אני יותר מרגיש ביטחון למכור, כי אני מכיר את הנכס ואני מכיר את המוצר. כי חלילה אני לא רוצה להסתכל למישהו ולמכור לו מוצר, שאחר כך, לא יודע, יתברר כמשהו פחות טוב. אני אגיד לך מה, זה מהצד שלך. מהצד שלנו, שמישהו יושב בכיסא הזה, זה גורם לו להרגיש שיש לו בית בדבר, אתה מבין? נכון. שיש לו לאן לחזור, שיש לו לאן לבוא, תמיד יש לו עם מה לדבר, אם אני לא... זה איזושהי שייכות מסוימת, שגם ככה אין לך אותה בפורטוגל, כי אתה גר בישראל. אז פתאום יש לך מישהו... שלום וברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט של הנדלניסט. הפודקאסט שיעשה לכם סדר על השקעות נדל"ן בפורטוגל והשקעות נדל"ן בחו"ל בכלל. אני ערן שמעון, הבעלים של חברת נדלניסט טו גו. אשמח אם תצטרפו איתי למסע ותקבלו כלים אמיתיים שיסייעו לכם לבצע השקעות נדל"ן בפורטוגל. תשתפו למי שצריך, תעקבו ותדרגו כדי להישאר מעודכנים. מתחילים. אז הנה אנחנו בעוד פרק של הפודקאסט שלי, הנדלניסט. והיום אני שמח לארח את אלי אוחנה. שלום, שלום, שלום. איש יקר. ברכות על הפודקאסט. תודה רבה יקירי. אתה יודע שהגעתי לכאן לפגישה ראשונה ושאלו אותי את מי אתה רוצה לארח. אמרו לי אולי תביא לקוח שרכש דרככם דירה בפורטוגל. אז אני כבר מראש ידעתי עם מי אני רוצה לשבת לשיחה הזאת. לא חלילה, אתה יודע, כל הלקוחות ואני ביחסים... חלום מתוק כמו שאומרים. יחד עם זאת, מה שהרשים אותי אצלך, זה שכשאתה באת לפגישה הראשונה איתי, אתה ידעת על פורטוגל, לא מתבייש להגיד, לפחות כמוני. בסדר? לפחות כמוני. כי היה לך ידע מטורף על המדינה. היה ניכר שעשית שיעורי בית מטורפים, מה גם ששיתפת אותי תוך כדי אחר כך שרכשת דירה בחברה מתחרה שלנו, אצל קולגות, וביטלת בעקבות השביעי באוקטובר שקצת ערער אותך ולא ידעת לאן הדברים הולכים להגיע. וגם כל התהליך שלאחר מכן, שחווינו אותו ביחד, כי אתה לקח לך קצת אני אומר, כל אחד יש לו את הזמן אפייה שלו. אז אתה יודע, לפעמים בן אדם רעב, אז הוא יכול להזמין פיצה, שזה טיק טק, אתה יודע, אתה מקבל את הפיצה ואוכל, ובן אדם יכול להכין חמין, שלוקח לו לילה שלם להתבשל, ובאמת אתה היית סוג של חמין עבורי, אני בדרך כלל, ואני אמיתי גם, פגישה אחת, מקסימום 2, כאילו, למרות שרוב העסקאות אצלנו זה פגישה אחת, 90 ומשהו אחוז, אבל גם האחוזים הקטנים האחרים זה מקסימום עוד פגישה. איתך זה היה תהליך קצת יותר ארוך, יותר מורכב, יותר מה שנקרא, אבל נהניתי, ובגלל זה גם נשארתי בתוך התהליך איתך, ובגלל זה גם היום הבאתי אותך לכאן. איזה כיף לשמוע. אני חושב שאתה הולך להגיד לי, אמרו לי להביא מישהו, ואז התקשרת לבן אדם והוא לא ענה לך, ואז התקשרת לאופציה ב' וגם היא לא ענתה לך, ואז הגעת אליי. לא, סתם. לא. תשמע, כל מה שאמרת נכון, מדויק, וגם אני חייב להגיד לך, מפתיע אותי שאתה זוכר את זה לכזה פרטי פרטים, זה... כי אני גם זוכר שאמרת לי שהתהליך לקח המון זמן, ואני כן זוכר שבאתי מגובש, ומצד שני לא הרגשתי שהייתי כזה מגובש עד שפגשתי אותך. אתה מבין מה אני אומר? עזרת לי למסגר את כל מה שאני יודע על פורטוגל, שאגב, אני לפורטוגל הגעתי מתוך הרגש, אחרי זה הבנתי שזה מקום שכדאי להשקיע בו. אתה ביקרת בפורטוגל לפני שאתה היית אצלי? 5 פעמים לפני שפגשתי אותך. מדהים. בערך. מדהים. all over, הייתי בדורו, והייתי בנאזרה, והייתי בפורטו, והייתי בליסבון, והייתי בדרום, וטיילתי עם קרוון ובמלונות. וכשפגשתי אותך, הצלחתי למסגר את כל האהבה הזאת למשהו, שאמרתי, בוא יש לי פה משהו ביד, שאחד, איך ויתרתי עליו, אבל הכל מלמעלה, וכנראה שהייתי צריך לפגוש אותך ואת הפרויקט הזה, שאני גם בטוח שנדבר עליו, וגם שזה ירגיש לי נכון, ושהבן אדם שמולי יהיה סבלני אליי
כמו שאתה היית, ואני שם רגע את הביזנס בצד, הרווחתי בן אדם לחיים, ואתה יודע שאני מרגיש. ברור, אני אומר את זה תמיד על כל הכוח שלי, שאם לא יהיה לי איתו את החיבור, ואם לא יהיה לי איתו את הרגש, אני לא יכול למכור לו מסיבה פשוטה, כי אני לא מוכר חולצה, מכנס, נעל, שאתה בא, לוקח ולא אכפת לי מי אתה ויאללה ביי. כמו שאתה יודע, ואנחנו מכירים אוטוטו שנתיים, אתה עשית את העסקה במאי 2024, הכרנו באפריל 24. נכון, נכון. זו הייתה הפגישה הראשונה שלנו. נכון, נכון. אחרי זה הייתה לנו עוד פגישה אחת לבד. אחרי זה דיברנו הרבה בטלפון, באת עם אימי, ואחרי זה הלכתם הביתה גם לחשוב, ורק אחרי זה סגרנו. אז... בול ככה. כן, וזה גם מצחיק, כי בגלל שהתהליך פה הוא תהליך ארוך של ליווי, שיכול גם לקחת שנתיים, ויש גם לקוחות שאני מלווה אותם כבר 3 שנים, וזה תהליך שהוא מאוד אינטנסיבי, כי אתה רואה את כל ההתכתבויות, רק פעם בשבוע או שבועיים אתה מקבלים את הדוח מהנדס, ושאלות וסרטונים וכו' וכו', ואגב, אתה התחתנת גם לפני כמה חודשים, אפילו הזמנת אותנו לחתונה ולא יכלנו להגיע, היית אמור להתחתן בדיוק ביום שישי שהתחילה המתקפה האיראנית, ודווקא תכננתי להגיע, תכננתי להגיע, ובדיוק התחילה המתקפה, אני חושב שצלצלתי אליך לראות איך אתה עם זה, אז אתה מבין שהתהליך פה הוא תהליך מאוד ארוך, שאתה מתחבר לבן אדם, ואם אתה לא יכול באמת, אתה לא יכול לזייף את זה, ואם זה לא באמת אמיתי ואתה לא נהנה מזה, אז זה לא שווה הכסף, כי באמת אתה יודע למכור דירות, זה, אתה יודע, זה לא שעכשיו יש לי פה 700 קונטיינרים שאני צריך לפרק אותם, יש לנו דירות, הם ימכרו ואין לחץ והכל בסדר, וחשוב באמת לעשות את המסע הזה עם אנשים שאתה באמת מרגיש שהם, אתה נהנה, שאתה עושה את זה מכל הלב, ובסוף זה הדבר החשוב לפחות מהצד שלי ובעיניי. אתה יודע, אני פגשתי את הקהל לקוחות שלך איזה יום מרוכז שעשיתם לנו, שזה היה רעיון נפלא. יום צילום. יום צילום, וגם כולם נפגשו, והיה אוכל וזה, ויצאנו לדבר. עכשיו, כולם מעידים על אותו דבר, ואני אגיד לך מה, אני מעריץ את האנשים שבאו אחרי פגישה, והצליחו, ורובם הם ככה מצליחים לסגור אחרי פגישה אחת, כי הם כנראה... זה רובם אגב. אני אומר, 90 ומשהו אחוז, זה מטורף. מפתיע אותי. וכשאמרת לי את זה, אמרתי, באמת, ואז כשפגשתי אותם, קודם כל ראיתי את הקהל. אנשים איכותיים, ברמה. 2, הם אומרים לי, כן, אלי, באנו, הגענו, ראינו, שמענו. 24 שעות אחרי זה התקשרנו לערן, אמרנו לו, יאללה. לא התקשרו, הם קנו באותו יום. צאו לדרך. הם לא התקשרו, יקירי, הם קנו באותו יום. וזה מדהים אותי. זה מדהים אותי. וזה מדהים אותי. אני חושב גם שזה עוד יותר קשה כשהנכס הוא רחוק ממך. זאת אומרת, אתה צריך להרגיש סופר בטוח עם הבן אדם שיושב מולך בשביל... לעשות את זה כזה מהר. בגלל זה רציתי לשבת איתך, כי אתה קצת חקרת את פורטוגל, אתה אפילו ידעת, אתה הכרת את האזור, אתה הכרת ממש טוב את האזור שהראיתי לך בהתחלה, עוד לפני שאתה פרויקט שאתה רכשת בו באבנידה דה רפובליקה, את הפרויקט של פולקוס הראיתי לך בהתחלה, שאגב סיימנו אותו, אנחנו ממתינים לטופס 4, אמי שהיא אדריכלית, היא חיפשה משהו יותר עם וואי פורטוגזי, בעניין פחות נכון, מודרני, עם נכון. נשמה. עם אופי פורטוגזי כן, עתיק טיפה, כן, נכון. בדיוק. ואתה הכרת את האזור, ואגב מאוד אהבת אותו. מאוד. ואני גם זוכר, שתראה, זה אני תמיד אומר, הדברים קורים איך שהם צריכים לקרות. כי כשאתה היית אצלי באפריל, אנחנו עדיין לא שיווקנו את הפרויקט הזה. בול. ואני זוכר שאנחנו אחר כך היינו בתקשורת, לדעתי זה היה אחרי פסח, ודיברנו, ואתה איש עסוק, אתה עובד... מפיק טלוויזיה. מפיק טלוויזיה, נכון. והרמתי לך טלפון, אתה לפעמים עונה, לפעמים לא עונה, אבל אתה חוזר. זה משהו זה מה, דרך אגב, זה אחד הדברים, דע לך, זה אחד הדברים שהחזיקו אותי בתוך התהליך איתך. שאתה חוזר, כי בן אדם שלא עונה לי, אני לא יותר מדי... הוא גם לא רוצה. כן, לא יודע, גם אם הוא רוצה, אבל אני עכשיו לא אתחיל לרדוף אחריו, יש לי ביום כל כך הרבה משימות לעשות, שאתה יודע, אתה לא עכשיו תתחיל לרדוף אחרי בן אדם שיקנה דירה. ואמרתי לך, אלי, תקשיב, אמרת לי, ערן, הראיתי לך את הבניין בבונפים, בפרייטור, נכון. ואת הבניין של פולקוס, ולדעתי היה לנו אולי עוד איזה פרויקט, אני לא כל כך סגור על זה, אולי בפראיזו, בפורטו, ואמרת לי, ערן, אמי, בת הזוג שלי, אז הייתם בני זוג, רוצה משהו
בסגנון פורטוגזי, אדריכלית, ואיך שיצאנו לשיווק עם הבניין, צלצלתי לך, אמרתי לך, אלה, אני שולח לך משהו, תראה, לדעתי זה מה שבת הזוג שלך תרצה ותעוף, ראית את הבניין, זה היה אהבה ממבט ראשון. זה הפיל אותנו, זה היה כפפה ליד. זה, אתה יודע, אני עד היום גם אני חושב על הפרויקט הזה, והיינו, אני מזכיר לך שגם מאז שקנינו אותו, היינו והלכנו לראות איך הבניין מתקדם. זה פשוט לא יאמן שהבניין הזה הגיע משמיים, התחלתם לשווק אותו בדיוק מה שרצינו, וזה בול מה שרצינו. ואז אני זוכר שעוד הראית לנו את התוכנית, ושם הפכנו להיות שלולית. כבר נפלנו, היה איזה הדמיה עם איזה וידאו כזה, שזה בדיוק יצא, וקיבלת אותו בוואטסאפ על המחשב שלך. ידענו, כמו שידענו לפני זה שאנחנו לא הולכים, אנחנו הולכים לבטל את העסקה הקודמת, ידענו שזה העסקה שלנו, וכשהיינו שם זה עוד יותר חיזק לנו. זהו, שאת הירח דבש התחלת בפורטוגל. את הירח דבש התחלנו בפורטוגל, הבאנו את ההורים של אימי מלונדון לפורטו, לפגוש אותנו שם, אחרי כמה סיבובים בפורטוגל הגענו לפורטו, באו לשם, הלכנו לראות את הדירה, הלכנו לראות את הקבלן, הלכנו לראות את האזור, את גבעת המוזיקה שם ליד, את כל המסעדות ליד, את הרכבת החדשה. הגבעה הרומנטית, אני קורא לה. הרומנטית, וואי, מאוד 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 רומנטית. הלכנו לקנות חולצות של פורטו. נכון, עם השמות שלכם. קודם כל, אני חייב להגיד לך, זה היה אחד השבועות הכי כיפים שהיו לי בירח דבש, והיינו 3 חודשים בחול, זה היה מדהים. ב' זה פשוט בילוי, זה אנשים שבאים לשם, וואו, אני מקנא באנשים שבאים לשם לחופשה, ישנים שם, הולכים 10 דקות לפה, 10 דקות לשם. אתה היית בפורטוגל בהרבה יותר פעמים ממני. פורטו אבל היא לא מפסיקה. היא לא מפסיקה, וזה מיקום ששם אותך קרוב פשוט להכל, ונותן לך את כל העומק שאתה רוצה כשאתה יוצא לטייל. הקטע שאתה ישר זיהית את זה. בניגוד להרבה לקוחות אחרים, אגב, שאתה יודע, מרבית הלקוחות שלנו לא היו בפורטוגל, הם לא מכירים, לא יודעים, לא ביקרו. תבין שזה גם עוד יותר שם את זה בתוך הנישה שאתה אומר, איך בן אדם שלא היה ולא ראה ולא מכיר, וגם קנה בפגישה אחת, כאילו של 2-3. אצלך שאתה דווקא כן מכיר, נכון. וכן היית, וכן חקרת, ועשית גם לדעתי בדיקות על הנושאים המיסויים, אני חושב, נכון? נכון. בדקתי, תשמע, כמו בכל עסקה, כמו בכל דבר שאני עושה, וזה אני מעיד על עצמי, אני אוהב לדעת מה אני עושה, ולא ללכת על ריק. וכשהגעתי לדבר הזה היה חשוב לי לעשות כל כך עבודת תחקיר גם על האזורים בפורטו ובגאיה, וגם על הפן הפיננסי הכלכלי הזה, שידעתי שאני אשמע ממך הכל, אבל רציתי להבין ולדעת ולהבין כמה אני שם וכמה חוזר אליי ומתי ואיך זה יעבוד ומה. היה חשוב, ואני עדיין ממליץ לאנשים לעשות את זה, לדעת כמה שיותר לפני שהם מגיעים לרגע הזה שבו הם מחליטים. אבל, ואני אומר זה אבל גדול, המידע היום על פורטוגל הוא כל כך זמין, כל כך נגיש, אפשר להשיג אותו בכל כך הרבה דרכים, שאני לפעמים מתבאס על עצמי שלקח לי כל כך הרבה זמן להבין אותו. היום אני יודע שאם אני אעשה עוד עסקה, ואני אעשה עוד עסקה, ההחלטה שלי תהיה בהרבה יותר מהירה, ואני חושב שהיום השתאות בהחלטות על רכישה בפורטוגל, היא מקל בגלגלים שלנו. כי ככל שהזמן יותר עובר, ככה... המחירים עולים. זה ברור, עלויות הבנייה מתייקרות, אבל כן... הבניינים, השטחים, הכל מתייקר, הכל עולה. אבל אין תחליף לידע. חשוב לדעת, חשוב להבין, ויש המון מידע על פורטוגל ועל פורטו, ואני חושב שזה חיוני. תראה, מבדיקות שאני עשיתי, ישראלים היום משקיעים בנדלן בחול, סדר גודל של $5 מיליארד מדי שנה. לא באמת. באמת. ארצות הברית, תאילנד, פורטוגל, יוון, קפריסין, איטליה, ספרד, סרביה. זה סכומים מפגרים. סרביה, פולין, הונגריה. אין היום מדינה בעולם לדעתי שישראלים לא משקיעים. תבין, מספרים מטורפים. עכשיו בא אדם ישראלי, הרי יש לנו פה בעיה מסוימת פה במדינה. מה הבעיה? שאם אתה רוכש היום דירת מגורים על שמך, אתה זכאי לבוא לבנק, דירה ראשונה, לקבל פטור, עד 75% משכנתה, מימון,
ועד סכום מסוים, של כמעט 2 מיליון שקלים, יש לך פטור ממס רכישה. ואחרי זה, אתה יודע, זה גם יחסית, אבל סכומים יחסית צנועים. שאתה כבר רוצה להתקדם לדירה להשקעה, כי צברת איזשהו הון, איזשהו סכום. אתה רוצה לבוא ולרכוש דירה נוספת במדינה, אז קודם כל אתה משכנתה לדירה שנייה, אתה יכול לקבל עד 50% לפי תקנות בנק ישראל. נכון. ואתה נפרד מ8% מס רכישה, 100 שקל הראשון אתה ממוסה. גם קנית דירה צנועה ב2 מיליון שקלים באזורי פריפריה, אתה נפרד מ160,000 שקל מס רכישה, צריך להביא 1 מיליון שקל מהבית, אנחנו גם מדברים פה על הון עצמי של אזור ה-1.2, תוסיף את העורך דין ועוד כל מיני מכאלה, אתה מגיע נוגע ב-1.2 מיליון שקל, זה המון כסף. ואת 1 מיליון שקל שאתה לוקח משכנתה, הריבית פה היום במדינת ישראל היא עוד יחסית גבוהה, אמנם היא התחילה קצת לרדת, אבל היא עדיין היא גבוהה. גבוהה, בטח ביחס למקומות אחרים, ופורטוגל, שאתה יכול לקבל 70% מימון, לא משנה כמה דירות תקנה, וריבית הרבה יותר זולה, אז זה לדעתי מה שגורם להמון ישראלים להשקיע בנדל"ן בחו"ל. כי הסחירויות הן יותר גבוהות, כך נגיד את הדירה שאתה רכשת. בניין שרכשתם בו. אגב, אתה היית הראשון זוכר גם שאמרתי לך, הנה, יש לך בניין שאתה הראשון שיכול לבחור בו את הדירה. שאתה לא תגיד לי, רן, מה, זה רק מה שנשאר. אני אומר לך, הנה, קח בניין חדש, שלחתי לך את התוכנית לוואטסאפ עם ההדמיות, אמרתי לך, בוא תבחר את הדירה, התלבטת בין הדירה עם המזני, לדירה הקומה מתחת, אמרתי לך, אלי, עזוב, אתה לא צריך את הדירה עם המזני. שאלתי אותך, מה אתה היית בוחר? ואני אמרתי לך שאת הדירה שאתה לקחת. כן. עכשיו, תראה, בסוף, אני אומר, דירה כזאת, בלוקיישן כזה, שגם אם היא תהיה תושכר בטווח ארוך, היא תושכר בסביבות ה-1,500 יורו לחודש. כן. דירה שאם אני זוכר נכון, עלתה באזורים של 230,000 יורו, משהו כזה. כן. מרועטת גם קומפלט. כן, כן. זה פחות או יותר, קרוסו מודו, בלי הנלוות. פחות או יותר, אל תפוס אותי 1,000 יורו לכאן או לשם. אני כבר לא זוכר. לא, אבל זה פחות או יותר המספרים היו. בואו נגיד, זה באזור ה-900,000 שקל. שאתה מבין שאתה יכול להכניס על הדירה באזורים של 6,000, וזה מה שבאמת גורם לישראלים היום ללכת ולהשקיע במקומות אחרים בעולם, והם בוחנים הרבה מאוד מדינות, כי אני רואה את זה, אני מקבל את הכמויות של הפניות, של הלידים. ואתה רואה באמת שאנשים משקיעים ביוון, קפריסין, לדעתי קפריסין זה יותר עניין רגשי כי זה קרוב. זה כאילו תיסע 20 דקות, אבל... זה משחק על המקום הזה של מה שאמרתי לך, שלאנשים קשה לסמוך על מישהו שינהל להם את העסק, כשהם לא רואים אותו, על אחת כמה וכמה שהוא רחוק, מרחק של 5 שעות טיסה, שזה לא באמת רחוק, אבל קפריסין זה מה, שעה טיסה? 20 דקות, 30 דקות. חצי שעה טיסה. ואנשים משקיעים בתאילנד. אני שומע אותך אומר סכומים. ובארצות הברית. אני לא מבין איך אנשים מצליחים לעמוד בהשקעות של ישראל. אנחנו אפילו דיברנו על זה לפני כמה שנים. אני לא... להעמיד 1.2 מיליון, 1.3 מיליון בשביל לא הרבה, אל מול מה שאתה צריך להעמיד, על אותו ערך דירה בפורטו, במרכז, זה כמעט דמיוני. אתה היום עם 1.2 מיליון שקל הון עצמי. אני קונה את הדירה מזומן. מזומן, עוד נשאר ועוד נשאר לי עודף. נכון, לטיסות. או מצד שני, שאתה יכול לפצל את הכסף הזה ולקנות לצורך העניין 3 דירות, שאגב, הקצב עליית מחירים שהייתה, היום הדירה שנגיד בזמנו, אם תרשה לי להגיד, שרכשת אותה באזור ה-230, בהערכה שלי היום היא שווה 280. כן. זאת אומרת, עבר סדר גודל של שנה וחצי, קצת יותר משנה וחצי, שהייתה פה למעשה עלייה של כמעט 20%. נכון. זה הערכה שלי, שאתה יכול היום, כי מכרתי דירות באזור. הערכה לא שגויה בכלל, ואתה עוד... במספרים האלה. צנוע. אז אני אומר, תראה, בסופו של יום, אני רואה ישראלים שבאמת טסים לתאילנד לקנות דירות, וטסים לארצות הברית להשקיע בנדל"ן, ופולין, והונגריה, ופורטוגל, ובאמת, הצרכן הישראלי, הלקוח הישראלי, הוא לקוח שמשקיע, ואתה רואה גם היום, יש לך היום הרבה קבוצות פייסבוק,
שמדברות על השקעות פיננסיות, בין אם זה בשוק ההון, בין אם זה בנדלן בארץ, נדלן בחול, נדלן בפורטוגל, נדלן ביוון. יש לך באמת לכל נישה את הקבוצות שלה, אז גם יש לך מקורות שאתה יכול לאסוף מהם את המידע. נכון. אבל מה שאני הרבה פעמים נתקל, זה באנשים לא ממוקדים. מה הכוונה לא ממוקדים? בן אדם שרואה פרסומת, משאיר פנייה, אתה חוזר אליו, הוא לא יודע להגדיר לך אפילו מה התקציב שלו ומה הוא מחפש באמת. זה מעניין שאתה אומר את זה, כי אני חושב אחד, שכשאנשים מגיעים לפעמים גם לפורטוגל בדרך השלילה, זאת אומרת, הם רוצים לקנות דירה, כמו שאמרת, ישראל זה 1.21, והם פשוט לא עומדים בזה פה בארץ. אז הם אומרים, אוקיי, אז מה האופציה שלי אם אני רוצה לקנות דירה, אבל אין לי 1.2? זה להוציא את הכסף לחול. להוציא את הכסף לחול. ועל איפה שומעים הכי הרבה היום ובצדק? מה שאמרת, פורטוגל, יוון, קפריסין, תאילנד, אלה המדינות. ארצות הברית מאוד חזק. ארצות הברית גם יש, נכון, אני קצת חששן לגבי ארצות הברית, אבל בסדר. מאוד חזק שם. כן? כאילו, אני יודע שהרבה ישראלים עשו המון השקעות בארצות הברית, המון. אז אני מודה שאת השוק בארצות הברית אני לא כזה מכיר, אז אני לא יכול להעיד עליו, אבל בוא נגיד שבעולמות הקרובים מבחינת קילומטראז' אז רוב האנשים מתעסקים בפורטוגל, יוון וקפריסין. ואז הם רוצים דבר ראשון, מה שאמרתי לך בהתחלה, לדעת, והם לא יודעים. והם באים איזה one liner, אני רוצה לקנות דירה. כמה אני רוצה לשים? אני לא יודע. האם זה לטווח קצר או ארוך? אני לא יודע. אני לא יודע. הם גם לא יודעים למצוא את המידע. וזה משהו שאמרתי לך מקודם. היום אני חושב שיותר קל למצוא את המידע ולהיות בהרבה יותר ממוקד על מה אתה רוצה. מה שגם כשמגיעים לבן אדם בצד השני, שזה בעצם אתה, שיש לו כל כך הרבה מידע, זה נותן איזושהי נחת, כי אם אני בא ואני לא יודע באמת מה אני רוצה, אבל אני כן יודע שאני רוצה, אני צריך איזשהו פידבק מהצד השני, שמישהו שידע להסביר את הדבר הזה, והוא לא איזה שרלטן שאומר לי, בוא תקנה דירה, כי אתה יודע, סיפורים שמענו מפה ועד בגדד של... כל דבר יש סיפורים, אתה יודע, אני אחד הסיבות שעד היום לא השקעתי בשוק ההון. יכול להיות שזה גם טעות, אתה יודע. לא אומר שזה... makes two of us, by the way. לא, אבל יכול להיות שזה גם טעות, כי אתה יודע, עכשיו בתקופה האחרונה קצת התחלתי לבדוק, ראיתי נגיד שמדד, סתם דוגמה, תל אביב 35, זה 35 חברות הכי חזקות. נכון. עשה קפיצה השנה מטורפת, אני מדבר איתך משהו, עליות דו-ספרתיות מטורפות. עכשיו אתה אומר, תראה, אני מאמין בקירות, אבל הסיבה שאני מאמין בקירות, כי מה? זה שכשאני הייתי ילד, אז אני שמעתי סיפור שההורים שלי השקיעו בשוק במניות, והפסידו את הכסף, השוק קרס בשנות ה-80. נכון. היה קטסטרופה מהלכת. מי מבטיח לך שזה לא יקרה היום? אז יפה. אז אתה מסתכל בכמה שנים האחרונות. עכשיו, משקיעים ישראלים, כאילו אנחנו הישראלים משקיעים, שוק ההון, נדל"ן בארץ, נדל"ן בחול, יש כל מיני סוגי, מה שנקרא מכשירים פיננסיים להשקיע בהם את הכסף, ותתפלא, שנתקלתי גם, בלא מעט אנשים, שהכסף שלהם פשוט יושב בעובר ושב. בחיי. דבר איתך על מספרים כאילו דמיוניים. מיליון שקל בעובר ושב. מה הוא עושה בעובר ושב? לא, הוא עושה, יושב שם. אוקיי. הוא פותח את החשבון ורואה את המיליון שקל בעובר ושב. אתה יודע, זה קצת אבסורד מה שאמרת מקודם, כי זה בדיוק עכשיו לפני כמה ימים, מכרתי באחד מהפרויקטים שלנו דירה לזוג, זוג חמוד. בירושלים, מקסימים, יחסית זוג טרי, נישואים טריים, לא צעירים, הוא בן 41, היא בת 33. צעירים, מה לא צעירים? צעירים. לא, 41 זה כבר, בן 43, אתה יודע. צעירים. אבל אני אגיד לך משהו, הם בלי דירה בארץ, כל ההון העצמי שלהם מסתכם באזורים של ה-350,000 שקל, שבטח בירושלים אתה לא יכול לקנות עם זה ידית של דלת. לא לחצות את הכביש אפילו. האמת שגם אפילו היום באשקלון מאוד קשה לרכוש עם סכום כזה נכס, וגם אם כן אתה לוקח משכנתה והתחייבויות מטורפות. אתה בקושי יכול לעשות משהו עם הסכום הזה בארץ, ערן, כמה שזה כואב זה נכון. עכשיו, הכסף שלהם, הם לא עשו שום עסקה בחיים. הכסף שלהם יושב חלק בקרנות כספיות, שלא עושות יותר מדי,
וחלק בעובר ושב. וזה פשוט לשבת עבודת נמלים, ולהתחיל להסביר להם. אגב, הם גם באו עם ההורים שלה, חמודים מאוד, לקוחות של מוטי בדרכונים, של פספורט טו גו. כמה סבלנות יש לך, כל הכבוד. לשבת איתם כמה שעות, לא באמת, לשבת איתם כמה שעות. תבין שלהגיע לפגישה זה התנהלות של חודש. חודש ימים להגיע לפגישה, שאני גם רואה בהיסטוריה שהוא כבר היה איתנו בקשר לפני 1.5 שנה, להתנהל מולו, להגיע לפגישה משהו כמו חודש, הרבה התכתבויות וואטסאפ כי הוא מורה, איתה בכלל לא הייתה תקשורת, פעם ראשונה שראיתי אותה זה בפגישה, ולשבת בעבודת נמלים, ולהתחיל להסביר איך לוקחים את הכסף, את ה-350,000 שקל האלה, שהיום למעשה לא מייצרים כמעט כלום, ומתחילים לייצר איתם כסף. עכשיו, בגלל שהם לא עשו עסקה בחיים, שום עסקה, ומבחינתה יותר, זה היה כאילו עכשיו היא קופצת לתוך בריכה, והיא מפחדת שאין מים בבריכה. זה כאילו מחסום פסיכולוגי שאתה צריך לצלוח גם אותו, ווואלה, נפרדנו כחברים, הם הלכו הביתה. ולא? לא, ווואלה תתפלא, אני אפילו סגרתי את המשימה כי לא האמנתי, אני אומר את האמת, לא האמנתי שהם יקנו. אבל תתפלא, לא יום למחרת, יום אחרי, 1.5 אחרי הפגישה, חזר אליי במשפט קצר בבוקר, 7 בבוקר וואטסאפ, ערן, אנחנו רוצים להתקדם, איך עושים את זה? אני יודע שיום למחרת, אבא שלה שהיה איתם בפגישה, צלצל למוטי, כי אמרתי לך, א', הוא לקוחות של מוטי בדרכונים, בפספורט טו גו, הם הוציאו את הדרכון, קיבלו אותו, היו בפורטוגל וכו' וכו', ובלי קשר גם אבא שלה עבד עם אשתו של מוטי במשרד ראש הממשלה. אז כביכול הוא רצה גם לדבר עם מוטי. ואני אומר לך, כשהם באו לחתום על ההסכם, אתה יודע מה היא שאלה אותי? ערן, באמת רוב הלקוחות שלכם רוכשים בפגישה אחת? אמרתי לה, כן. אמרתי לי, תשמע, אני כאילו לא הצלחתי להכיל את זה. אני מזדהה. אני אמרתי, תראי, בגלל שלא עשית עסקה בחיים, שום עסקה, כלום, לא קנית אפילו דירה בישראל. ובבחינתך, כאילו זה מרגיש לך, היא גם אמרה לי, ערן, כי אני אגיד לך את האמת, זה כל הכסף שלי. זה כאילו כל מה שיש לנו. כן. כאילו, זה בן אדם שאין לו אפשרות לעשות שום טעות. זה קשה. זה קשה. תשמע, אז קרה פה 2 דברים. אחד, עשית לה שידוך לכסף. זה, אתה יודע, אומרים שאנשים שעושים שידוכים הולכים בסוף לגן עדן. אתה יודע איך אחי הכיר את אשתו? עשית לו שידוך לכסף? לא. עשיתי לה שידוך לכסף, וגם עשיתי לה שידוך לחתן. אתה מבין? היא באה לה לקנות נדל"ן עם אמא שלה. וואלה. בחיי. פרסייה מקסימה. ואחרי שחתמה, כאילו, אתה יודע, שאלתי, אני לא מתבייש, אתה רואה, אני לא אחד באמת? אתה לא ביישן? לא. וואלה, סליחה שכאילו, איפה הבעל, בן זוג, אמא שלה ישר, קפצה, תסדר לחתן. שידחתי ביניהם. אז הזוג הזה מירושלים, גם שידחת להם מה לעשות עם הכסף, ובאיזשהו מובן דאגת להם, מעבר לזה שדאגת להם לדירה, דאגת שהם לא יבזבזו את הכסף שלהם, והוא יישב שם, ואני לא יודע מה יקרה איתו, באמת, אני לא מבין מי ששם 100,000 שקלים. תתפלא, אבל הרבה אנשים, תחושת הביטחון שלהם, התחושה שהם חושבים שהכסף שלהם בטוח, זה שם. שהוא יושב בבנק. כן. אתה יודע, הרבה בעובר ושב, ולמה הוא גם בעובר ושב? אתה יודע למה הם מפחדים אפילו לסגור אותו בפקם? למה? כי הם אומרים שאם אני אצטרך את הכסף, הכסף נגיש עבור. נכון. זה כאילו משהו פסיכולוגי, הם לא לוקחים בחשבון את השחיקה של הכסף, את האינפלציה. אתה יודע, קראתי היום במקרה שרוצים להעביר עכשיו הצעת חוק, שהמדינה תפצה אנשים שיש להם משכנתה בארץ על העליית
הריבית עלתה, כן. מ-2022. נכון. ריבית בסיס הייתה 0.1, הפריים היה 1.6, משהו כזה, 1.6, 1.7. אנחנו היום אנחנו בריבית של 4%, והפריים הוא באזור 5.5%. כן. אז המדינה רוצה עכשיו להעביר חוק, שיעלה לנו כ2 מיליארד שקל, שהם ייתנו את הכסף הזה לבנקים, והבנקים ייתן לכל בן אדם שיש לו משכנתה, סדר גודל של 75% ממה שהיה לו עלייה בין מה שהוא שילם עד 22. בריבית. כן, למה שהוא משלם היום. אוקיי. וכמובן שיקזזו מהעלייה הזאת גם את עליית האינפלציה, ואז אני מסתכל ואני רואה שהאינפלציה עלתה משנת 22 עד היום ב-12%. זאת אומרת, זאת האינפלציה המדווחת, 12% מטורף. והאינפלציה הסמויה היא עוד הרבה יותר גבוהה, כי אתה יודע, יש כל מיני דרכים שעושים כדי להגיע למדד המחירים לצרכן, אבל אם אתה תיקח הרבה מוצרים... שזה כאלה בעיקר. שהמחירים עלו בצורה הרבה יותר גבוהה מ-12%. כן, 12% זה ממוצע גם, צריך לזכור את זה, כי יש דברים שעולים בהרבה יותר מ-12%, ויש דברים שבהרבה פחות. אבל אני אומר שגם האינפלציה האמיתית היא הרבה יותר מ-12%, וזה מה שדווח על ידי הלמ"ס. בסוף, אנשים לא מחוברים לזה. ודווקא היום שאנחנו נמצאים בעידן שכל המידע, איך אמרת, נגיש, מאוד נגיש. יש לך היום הרבה מאוד קבוצות פייסבוק, הרבה מאוד כלים, גוגל, והרבה מאוד, אפילו ChatGPT, הרבה מאוד כלים לצרוך את המידע ולהגיע אליו, ובאמת לקבל החלטה, להיות מה שנקרא ממוקד, איפה אני רוצה להשקיע את הכסף שלי. זאת אומרת, מה אני רוצה לעשות עם הכסף? זה קשה שיש לך כל כך הרבה מידע. אני אגיד לך למה. אחד, אתה זוכר שהיינו ילדים, תמיד היה לך את האלה שטובים במתמטיקה, ואלה שטובים בספרות, נכון? או בתנ"ך. או באנגלית. זה שתי אסכולות. עכשיו, אנשים רואים אינפלציות, ומיתון, ומדדים, ופה ושם, שומעים את המספרים האלה. הם צריכים מישהו שישב מולם, ויעשה להם סדר. וייתן להם את הביטחון, ערן. ויעשה להם סדר. אני לפניך פגשתי 3 אנשים שרק יררו לי את הביטחון. למה? כי ככה. אבל עובדתית, חתמת במקום אחר ובחרת לבטל. מה זה חתמתי? 24 שעות אחרי זה ביטלתי, לא משנה מה הסיבות, כנראה שהייתי מעורער מלפני זה, היום בדיעבד אני הרי חכם גדול להגיד שאני יודע את הדברים האלה. אבל זו העובדה. זו העובדה, לא כולם ידעו לבוא ולהגיד לך, הכסף שלי יושב והאינפלציה ככה, ובפורטוגל עושים ככה, והם צריכים את הגורם האנושי שיבוא ויגיד להם, אחד, חברים, אני גם עשיתי את זה. הנה, אני שמתי את עצמי על השולחן. 2, אני יודע, תראו, זה. זה מפרק מוקשים של פחד ממספרים, מנתונים, מלאבד את הכסף, מהכסף היחיד שיש לך. זה קשה, זה כמעט בלתי אפשרי לעשות את זה כשאתה קורא את זה באינטרנט, או בכלכליסט, או בוואטאבר, אתה מבין, זה לא... תראה, אני חושב שמה שקורה בסוף, זה שמי שעושה עסקאות, בעיקר בחול, ששם אין ביטחונות ואין ערבויות לכסף, כמו שאתה מכיר ויודע, זה לא כמו כאן בישראל, שיש לך את הערבות חוק מחר, שאתה לא משלם את הכסף ישירות ליזם, אתה למעשה מפקיד את הכסף באמצעות שוברים, שאתה פנקס שוברים שאתה מקבל, אתה מפקיד אותו לחשבון של בנק מלווה, שהבנק המלווה משחרר את הכסף לקבלן לפי קצב התקדמות בנייה, שם אתה מעביר את הכסף ישירות ליזם. ובסוף אתה, מה שנקרא, צריך באמת מישהו שאתה יכול לסמוך עליו, שלא באמת ייקח את כל הכסף הזה ויברח איתו. בדיוק. ורוב האנשים, יש להם את המחסום הפסיכולוגי הזה. יש כאלה שמעדיפים לרכוש דירות יד שנייה, בגלל שהם אומרים, רגע, דירת יד שנייה, אני לא יכול ליפול פה. למה אני לא יכול ליפול פה? מישהו כבר היה שם. לא, למה לא יכול ליפול פה? כי אין פה קבלן שיברח עם הכסף. זאת אומרת, אני מקבל עכשיו את הדירה. זאת אומרת, once שילמתי, קיבלתי את הדירה. אבל גם בזה אפשר ליפול. מה הכוונה? אתה הסתובבת קצת בפורטו, ראית שיש לך הרבה מאוד בניינים, מה שנקרא, מאוד מאוד ישנים, בני מאות שנים. אני מניח שזה גם בעוד הרבה מקומות באירופה, וגם בארצות הברית. אתה יכול ליפול, שאתה תיפול על דירה עם בעוד צנרת, בעוד ביוב. אגב, גם אם נפלת על דירה שהיא בונבוניירה,
והיא טובה, ואין בה שום בעיה, והכל מצוין. מה שקורה, זה שהעליית ערך של הנכס, היא עליית ערך רגילה, כמו כל השוק. זאת אומרת, זה לא כשאתה קונה בפריסל, ואז אתה מקבל כאילו את המחיר, שהוא מתחת למחיר שוק. אז יש לך באמת כל כך הרבה אופציות, וכל כך הרבה דברים, איך אתה רוצה להשקיע את הכסף, וכל אחד באמת אתה צריך לנווט אותו למה שמתאים לו, ומה שנכון לו. כי מה שנכון לאלי אוחנה, לאו דקה יכול להיות רלוונטי למשה כהן, או לפנינה חכמון. כל אחד, מה שמתאים לו. בסופו של דבר, יכול להגיד לך גם, שהרבה אנשים קבעו פגישות, לא הגיעו לפגישות, אתה יודע למה? הם פחדו שאם הם יגיעו, הם יקנו. זה מוזר. אני אומר לך שגם כאלה דברים נתקלתי לא מעט. בסוף צריך... הם צריכים פגישה עם פסיכולוג, הם לא צריכים פגישה איתך. לא. מה שאנחנו עושים זה גם חלק מזה, זה סוג של פסיכולוגיה, כי אתה צריך להיכנס לתוך הראש של האדם, להכיר אותו וללמוד אותו בפרק זמן יחסית מאוד מאוד קצר, ולדעת מה נכון עבורו. וזה כבר מתחיל בשלב האפיון של השיחה הטלפונית. זאת אומרת שכבר בשיחת הטלפון, התפקיד שלנו, גם העובדים שלנו בנדלניסט שיוצרים קשר עם לקוחות ומתאמים פגישות, אז המטרה היא להבין מי הבן אדם שאני מדבר איתו, מה הוא רוצה, מה הוא צריך, מה מתאים לו, האם הוא עשה השקעות בחול בעבר, לא עשה השקעות בחול בעבר, מה התקציב שלו, לאן לכוון, מה זה, ובאמת, יש גם כאלה שאני אומר להם, אין לכם טעם להגיע אליי, כי או שאין להם את הכסף, או שמה שיש לי להציע להם, לא מתאים להם. לא זה מה סתם להביא אותם בזבז את הזמן שלהם ואת הזמן שלנו. אבל אלה שכן, זה מגיעים, ויש לך פרק זמן מסוים, שבאותו פרק זמן אנחנו צריכים באמת לדעת לתפור את החליפה הנכונה לאותו זוג, אותו לקוח, אותה גברת, לתפור לאותה את החליפה הכי נכונה עבורם למידות שלהם. אצלך זה לקח קצת יותר זמן, נכון. לתפור את החליפה הזאת, ואצל מרבית האנשים שרכשו זה לקח הרבה פחות זמן. אתה יודע, מעניין אותי כמה אנשים באו אליך ושאלו אותך בהתחלה על האנשי מקצוע שאתה עובד איתם. כי זה בעצם, בשבילי זה היה גורם מכריע. על מה? על העורכי דין הכל. קודם כל האנשים במשרד, בנדלניס, בית דורון, החברת בנייה, העורכת דין, קלרה. מקסימה קלרה. לעילה ולעילה, כל אחד... היה לנו נפילות גם בפורטוגל בהתחלה עם בעלי מקצוע. זה תמיד יש. לא, שלקחנו בהתחלה עורך דין, אתה יודע, הרי אני לא באתי מהעולם של פורטוגל, אני אומנם מגיע מעולם הביזנס, עולם העסקים, הייתי שותף בחברה שהתעסקה בנדל"ן פה בארץ, ולאחר מכן שהתפצלתי מאותם אנשים שהיו שותפים שלי, אז חברתי למוטי, ומוטי באמת הגיע מהעולמות של פורטוגל, בגלל הדרכונים. כן. ואתה יודע, הוא בהתחלה חיבר לנו את בעלי המקצוע, כי אני לא באמת הכרתי. אבל לא הכרתי את המנטליות. זה תהליך שאתה עובר אותו, ואני יכול להגיד לך שבהתחלה עורך דין שהיה לנו, פשוט זה היה חתיכת פיגוע. כאילו פיגוע בעסק, אתה מבין שאני כדי לסגור נוסח של הסכם, הייתי חייב לטוס לשם, ולהתחיל לדלג בין העורך דין של דורון לאותו עורך דין, כדי לסגור את הנוסח. ושיחות ב-11 בלילה, שאגב אצלהם זה חריג, זה שהם ענו לי ב-11, אבל הם קלטו שאני, אתה יודע, קצת אובססיבי לנושא. ואז באמת מוטי מצא את קלרה, שהיא מדהימה, אגב, תתפלא, יש לקוחות שגם עשו דרכונים לא דרך מוטי, דרך מתחרים, קולגות שלו, שקלרה כנראה גם עבדה איתם בנושא של הדרכונים, והם מכירים את קלרה, כאילו כי היא עשתה להם את הדרכון. מהצד השני. בדיוק, כי היא עשתה להם את הדרכון. אז זה גם משהו שנתן קצת איזושהי תחושה של ביטחון, אבל באמת לוקח לך איזשהו שלב של כמה חודשים טובים, לגבש את הצוות הנכון שאתה יכול לעבוד איתו, אתה בעלי מקצוע, אתה תפגוש גם בהמשך את פרדריקו, נגיע לשלב עוד מעט של המשכנתה שלך, זה פורטוגזי שהוא חצי ישראלי לדעתי, הוא אפילו מבין עברית. מה הוא? מה תפקידו הכוח? הוא בפורטוגל, מנהל לנו שם את הסניף. וואלה.
כן, והוא עכשיו עושה את כל המשכנתאות, את כל הנושא של הפתיחת חשבונות ללקוחות. יש לכם את הבחור בארץ, ולד. ולד. נכון. הוא בקשר, הבנתי. הם בקשר, נכון, לגבי כל הנושא של המשכנתאות. בחור חבל על הזמן, בחור רציני, בן 50. אז אתה מבין, אז למצוא את האנשים האלה, זה פשוט עבודה של פינצטה. לשלוף אותם, שהם מתאימים ל-DNA שלנו, למה שאנחנו מחפשים, מה שאנחנו רוצים, שהדברים יתנהלו גם בקצב שאנחנו רוצים. אגב, אני אומר לך, בפורטוגל, אומרים לך משהו על מחר, זה גם יכול לקחת חודש. אבל במקרה שלו, תקשיב, הבן אדם, באמת אמרתי למוטי, היה לנו על זה שיחה, תקתקן, הוא בדברים האלה ישראלי, גזרתי לך, הוא חצי ישראלי. זה הכי חשוב. זה הכי חשוב, שיש לך מישהו בשטח שיודע לקדם לך את הדברים, הכי חשוב. מה שאני רציתי לשאול אותך בעצם, למעשה, איך אתה היום היית ממליץ, כבן אדם שכבר עבר את התהליך הזה? ואגב, חווה את פורטוגל, ואפילו שהיית בפורטו עכשיו בירח דבש, שלחתי לך כמה מסעדות שוות ללכת לבקר בהם, אני מקווה שעשית את זה. לפחות אחת אני חושב. אני חושב שהאיטלקית היינו שם. איטלקית? איטלקית? לא, איטלקית עם דגים. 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 האיטלקית זה מתחת לדירה, נכון. הדגים, היינו בדגים. הדגים זה... דגים. הדג על הגריל. כן, דג היה של שם, החיים. וואו. אבל חבל שלא הלכת גם לפלו. היה ימים ספורים, חביבי. הייתי צריך גם את חמי וחמתי לרצות, לא רק אותך. פנטסטי. לא אותי, אותך, אני שאלתי לך, אני רק המלצתי. אבל איך אתה היום היית ממליץ לבן שלא עברתי, אנחנו תמיד הרי חכמים בדיעבד. ובן אדם שעשה דרך מסוימת, הוא כבר צבר איזשהו ניסיון. אתה גם מכיר טוב את פורטוגל, את פורטו בפרט. מה אתה היית היום ממליץ, באמת מנקודת מבט של לקוח שעבר את זה, אובייקטיבית לחלוטין, איך אתה היית ממליץ לו לבחון את הדברים, איך לנהל את האירוע הזה שנקרא השקעה בדירה מעבר לים? שאלה יפה, אני אגיד לך ככה. דבר ראשון זה מידע עצמי שאתה משיג. לכו שבו, תעשו שיעורי בית. על הלוקיישן, על המקום. איפה עוברות הרכבות ומה והמסעדות ואיזה אנשים מגיעים לשם וכמה. לכו אתם, תעשו את השיעורי בית, תגיעו לפגישה הראשונה או לצעד הראשון של התהליך עם מידע שיש לכם, זה אחד. 2, תבינו את הכוחות שעובדים בשוק הרלוונטי אליכם. מי החברות המובילות? תראו שיש להם רקע, שהם לא חבורה של אני לא יודע מה, אנשים שיש להם רקע ואמינות מאחוריהם. זה הדבר השני שאני חושב שהוא must. ואולי הדבר השלישי, אני אוהב לחלק דברים ל3, כי אני לא רוצה להעמיס על האנשים, אז 3 הדברים האלה, לבדוק את הלוקיישן, לבדוק מול מי אתם, וזה כולל הספקים של אותו בן אדם שאיתו אתם מדברים. והדבר השלישי זה תכירו את המספרים של המקום. הפיננסים, המיסים, הכלכלי, מה אתם עושים, כמה אתם משלמים, כמה נותנים, כל הדברים האלה, את המספרים. מספרים זה שפה, מספרים זה תורה. צריך להכיר את זה ואת שני הדברים שאמרתי לפני זה. אחר כך, מתקלו בבן אדם הנכון, אני חושב שהדרך שלהם תהיה סלולה. דווקא תהיה. הבן אדם הנכון הוא נכון למי בדיוק, מה שנכון לך, וזה גם מה שאמרתי לך, לאו דווקא נכון למישהו אחר, כי בסוף כל אחד יש את מה שנכון עבורו. אתה מידה 42, מישהו אחר מידה 44, תביא לו את הנעל שלך, הנעל תהיה לו קטנה או לוחצת. אם הוא יביא לך את הנעל שלו, אז הנעל תהיה גדולה עליך, אתה לא בשתי מידות, לא יהיה לך נוח ללכת איתה. כל אחד באמת צריך למצוא את המקום הנכון עבורו להשקיע. זה צריך להרגיש נכון. אתה צריך לשבת שם ולהרגיש שזה נכון. לזה תמיד אני אומר, וזה גם מה שניסיתי לחדד לך, בסוף אנשים, אף אחד הוא לא אורי גלר, שיודע לחזות או לקופף כפיות. אנשים עושים את העסקה מהבטן, מהתחושות, מהאינטואיציה. אגב, אני יכול להעיד על עצמי שגם הרבה עסקאות עשיתי בצורה הזאת. יש אנשים שכן מתחברים וכאלה שלא, שהם יותר רציונליים, פחות אמוציונליים, כל אחד יש לו את הטכניקות שלו. אני חושב שבסוף אף אחד הוא לא נביא ואתה לא יכול לחזות מה תהיה העסקה. מה שכן נכון ואתה צודק, זה צריך להבין את המיסוי, צריך להבין את המספרים, להבין את האזור, להבין את המקום, להבין באמת לקראת מה אני הולך.
ואת האנשים גם. זה דברים שהם לוקחים זמן. אני אומר לך שלי לקח כמה חודשים להבין מה זה פורטוגל. מה הולך שם, מה זה העיר, מה פורטו, מה זה המדינה, את האנשים, את ההתנהלות, לדבר את השפה הזאת. ואני חושב שבסוף אנשים צריכים כן להבין מה הם עושים. כסף צריך לדעת להתנהג אליו, ולדעת להתנהג אליו יפה. לחלוטין. כי אם אתה לא תתנהג לכסף יפה, הכסף הזה ילך ולא יחזור. או שתשאיר אותו בעובר ושעה ולא יהיה לך מה לעשות איתו. הוא יישחק. אני יכול להגיד לך שבסוף צריך לדעת לנהל את הכסף בצורה חכמה, לדעת איפה להשקיע אותו, באיזה מדינות, לדעת גם מה אתה מחפש. יש אנשים שרוצים תזרים. זאת אומרת, הוא רוצה לקנות את הדירה במזומן, למרות שאני לדעתי חושב שזו טעות, גם מהסיבה שכשאני קונה כסף מהבנק, גם אם אני קונה אותו בצורך הדוגמה, היום אנחנו מסדרים משכנתאות סביב ה-3.2%, כי הריבית בפורטוגל ירדה, ובצד השני הכסף שלי יודע לייצר אפילו 6%. זאת אומרת, כבר הרווחתי פה 2.8% בלי לעשות כלום על הכסף שלי. בדיוק. אבל יש אנשים שהם מקובעים, לא רוצה משכנתה, בפסיכולוגיה של הראש, הוא אומר, אני לא רוצה התחייבות. יש לי כסף, אני משלם. יש לי כסף, אני משלם וקונה, ואני רוצה שיהיה לי כל חודש הכנסה. אני, יכול להיות בגלל שאולי אני יחסית צעיר ביחס לאותם אנשים, פחות מאמין בזה, אבל אם זה מה שמישהו רוצה, ואחרי שהסברתי לו, ושיקפתי לו, ואמרתי לו, ועדיין זאת הבחירה שלו, זכותו, זה הכסף שלו. לגמרי. דעתי זאת טעות. יש אנשים שמחפשים להגדיל את ההון, לעשות פליפים. יש לנו, דרך אגב, כמה לקוחות כאלה שכבר עשינו להם פליפים. יש לנו אפילו לקוחות שקנו 2 דירות, שלקראת מסירה אחת הם מכרו, ובאמצעות הרווח, וגלגלו את זה לדירה שהם השאירו. אז זה גם משהו שאפשר, מתאים לסוג מסוים של אנשים. הרבה כאלה מגיעים אליך? עשינו כמה פליפים, אנשים הרוויחו מספרים יפים מאוד. שחר שזה גם קנה אותי, שאמרת לי, אלי, אם אתה רוצה למכור עוד 5 שנים, תמיד אתה דבר איתי. נכון. אני אטפל לך בזה. תראה, אני אגיד לך גם מה, בסוף שאני מוכר משהו שאני מכיר, מוצר שאני מכיר, ואני מכיר את הבניינים ואת הכל, כי זה בניינים שאני מכרתי אותם day one, אז אני יותר מרגיש ביטחון למכור, כי אני מכיר את הנכס ואני מכיר את המוצר. כי חלילה אני לא רוצה להסתכל למישהו ולמכור לו מוצר, שאחר כך, לא יודע, יתברר כמשהו פחות טוב. אני אגיד לך מה, זה מהצד שלך. מהצד שלנו, שמישהו יושב בכיסא הזה, זה גורם לו להרגיש שיש לו בית בדבר, אתה מבין? נכון. שיש לו לאן לחזור, שיש לו לאן לבוא, תמיד יש לו עם מה לדבר, אם אני לא... זה איזושהי שייכות מסוימת, שגם ככה אין לך אותה בפורטוגל, כי אתה גר בישראל. אז פתאום יש לך מישהו... בסוף, אמרתי לך, יש כמה סוגי משקיעים, יש את אלה שרוצים את הרנטה, יש כאלה שרוצים להגדיל את ההון שלהם, אנחנו מנסים באמת להתאים לכל אחד את המוצר שמתאים לו, מה שנכון עבורו, יכול מאוד להיות הרבה פעמים, וזה גם קרה, שבא בן אדם עם מחשבה מסוימת, ואני שיניתי לו את המחשבה, בגלל שאני ישבתי והסברתי לו למה לא נכון לו לעשות את מה שהוא רוצה לעשות. אתן לך דוגמה עכשיו בבניין בפולקוס, שבדיוק אנחנו מארגנים ללקוחות שם את המשכנתאות, וישבתי לעשות תכנון לכל לקוח ולקוח, זימנתי אותם אליי למשרד, ישבתי עם כל אחד, הקדשתי לו שעה, ישבנו עם האקסל, עם המספרים, כמה עוד צריך להשלים לעסקה, וכו' וכו', ומה ההחזר החודשי שצפוי להיות, ואיך זה ישים אותה מבחינת תזרימית בסוף שנה, ביחד להכנסות ולהוצאות וכו' וכו'. והיה לי זוג שרצה והתעקש, אני לא רוצה מימון. עכשיו, עזוב שלארגן את המשכנתא בשבילנו זה התעסקות, וזה הרבה עבודה וכאב ראש, אבל אני אומר, תקשיב, יקירי, לא נכון לך לשים את כל הכסף. זה לא נכון לך. היום הכסף שלך עובד, הוא עושה במקום אחר 10% בשנה.
ואני יודע להביא לך כסף ב-3.2%, לא צמוד מדד. זאת אומרת שאתה מרוויח פה על הכסף שלך 6.8%. את ההפרש. נכון. למה אתה מתעקש לעשות את הטעות הזאת? למה באמת? אמרתי לך, זה בעיקר עניין מנטלי. בעיקר עניין פסיכולוגי, אבל אותו בן אדם, אותו זוג נחמד, בסוף סיכמנו על איזושהי סוג של פשרה, שהם ייקחו רק, בוא נגיד, 30% משווי הדירה שלהם, פחות או יותר כמשכנתה. והאמת, אני חושב שהם טעו, שהם לא לקחו יותר. יש להם גם הכנסות מאוד יפות, הם יכולים לעמוד בהחזרים. כי מה? כי הכסף שלהם בצד השני, הוא יודע לייצר עוד כסף. יותר כסף כן. ממה שעולה להם לקנות את הכסף. אבל לפחות יצאתי מסופק שהם קיבלו חלק מההמלצה. זאת אומרת, שהם לא הלכו כמו סוס עם רטיות על העיניים, שלא עכשיו לא מסתכל ימינה שמאלה, וזה מה שאני רוצה, הם פשוט קיבלו את ההמלצה. היו גם מקרים שלא קיבלו, והבן אדם אמר לי, אין מה לדבר, אני לא רוצה משכנתה, לא מוכן לקחת משכנתה, אני מביא את כל הכסף הון עצמי. תשמע, זה תמיד יסקרן אותי, יכול להיות שיש משהו שאנחנו לא יודעים על סוג האנשים האלה, אבל תשמע, בעידן של היום, לא להסתכל, כמו שאמרת, כמו סוס ימינה ושמאלה, ורק אתה בסוף תתעקע בקיר. אתה בסוף תתעקע בקיר. או שכן או שלא. זה מה שהם מכירים, אלי. אתה חיובי, אתה אופטימי. רוב האנשים שאני רואה שהם פסיביים עם הכסף שלהם, אתה אמרת, הכסף נשחק, ערן, אין מה לעשות. זה לא אני המצאתי, זה לא אתה. זה 2026, זו המציאות. זו המציאות. מה תעשה? לפני 20 שנה היית קונה דירה בשדרות רוטשילד בתל אביב. אגב, אתה לא גר רחוק משם לדעתי. ממש ממש לא. לדעתי באזורים של 1.5 מיליון שקל, משהו כזה. היום אני לא יודע כמה אותה דירה עולה. תכפיל ב4. וואלה, מטורף. בסדר. תכפיל ב4, לפחות. אני חושב שזה מאסט, אבל שוב, אתה יודע, אנחנו אף פעם לא יודעים כל אחד כמה כסף יש לו ומה השיקולים שלו ואיך הוא מתנהל בעולם, אבל היום להשאיר כסף פסיבי ולא לקחת אותו צעד אחד קדימה. לא, הם אנשים שהשקיעו, קנו דירה, פשוט לא רוצים לנצל ההטבה שהם יכולים לקבל, בצורת מימון זול, נכון. כסף זול, ומהצד השני, לעבוד עם הכסף שלהם שייצר עוד כסף. כמו שאתה אמרת, לפחות הם לקחו חלק מההמלצה, לפחות משהו. חלקם כן, וחלקם פחות. אבל בסדר. אני מקווה יש גם הרבה שלקחו משכנתה. אני מקווה בשביל אנשים אצלנו, בסביבה שלנו, שכמה שאנשים יהיו יותר אקטיביים. זה חיוני לכסף שלך כבן אדם ולעתיד שלך, שלא נדבר על ההווה, כי הכל קורה כל כך מהר גם ככה, אתה יודע. נפגשנו לפני, אנחנו עוד שנייה כבר במפתח, ויאללה, נכנסים, ואתה מבין? הכל זז מאוד מהר. שלחתי לך את הסרטון האחרון, ראית שכבר התחילו לשים קרמיקות במקלחות. וואו, ועוד יפות. יפות. אני אהיה שם בעזרת השם חמישי הבא, נשלח לך סרטון מהדירה. מקווה להיות שם באביב. יאללה, אני גם מקווה. זו הייתה השאלה האחרונה שלי אליך. מתי אנחנו נפגשים אני ואתה בפורטו? קודם כל, אז באביב זה אמור להיות זמן מדהים, כי מי כמוך יודע, פורטו נפלא באביב. מזג האוויר טוב. וואו, נפלא, לילות קרירים חמוצים כאלה כיפים, היום לא חם מדי, נחמד, כיף לשבת בחוץ, אתה לא סובל. אחי, מבחינתי לראות אותך כל חודש בפורטו, אבל נראה לי שהפעם הבאה באמת תהיה לנו באוויר. במסירה. כן, אבל זה אוטוטו, זה הכל עובר כל כך מהר, באמת, זה טק, זה מעבר לפינה. ממש. ממש מעבר לפינה. אומרים שנהנים הזמן עובר מהר. כן, אני מחכה בקוצר רוח, אני אומר לך תכלס. אלי אוחנה, תמיד כיף לשבת איתך. אין בין אנשים כמוך, ערן, אני מודה כל יום שמישהו למעלה שלח לי אותך. תודה יקירי, מאחל לך, בעזרת השם עוד השנה. בייבי, ואם לא רקדתי בחתונה שלך, כי הייתי בפורטוגל, לפחות נרקוד בברית. איזה גבר אתה. הלוואי, אמן, אחי, אני אשמח יותר מכולם. תודה רבה. כיף שהערכת אותי פה, תודה.